כמה כישלונות, כמה כישלונות הבאת עלינו, בר-לב? כמה כישלונות, כמה כישלונות, נכשלת עוד פעם ועוד פעם. כל הזמן להתקפל, להתרפס. כל הזמן להתקפל ולהתרפס, חבר'ה, לא לנגוע בי. להתקפל ולהתרפס כל הזמן. כל הזמן. גם אתה וגם גנץ. למה בלי סגר? טוב, בר-לב כמובן נכנס כאן אוטומטית לתחנת המשטרה. הוא לא מסוגל. הוא לא מסוגל לעמוד בפני האמת שהם מפקירים את השוטרים שלנו, מפקירים את החיילים שלנו. כל המדיניות הכושלת הזאת של בר-לב ושל כל הדרג המדיני, אותו דרג שסירב להטיל סגר, אותו דרג שלא נותן גיבוי לא לשוטרים, לא ללוחמים, לא לחיילים שלנו, זה עומר בר-לב. הוא מאחוריי כאן, כמובן הוא העדיף להסתתר. ותראו את החיילים המתוקים והצדיקים האלה שמפקירים אותם, שמפקירים אותם בגלל שר לביטחון פנים כושל שסגר את הדלת כי הוא מפחד להתמודד, מפחד פשוט להתמודד עם הבית.